שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על משהו מאוד מאוד חשוב בטיפול בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, שהרבה אנשים לא מודעים לזה, הרבה אנשים לא עושים את זה, ואחר כך הם מתפלאים למה זה לא עובר לגמרי, או לחילופין שהם פשוט יוצאים מזה ואחרי כמה זמן זה חוזר שוב, כי הם לא טיפלו בזה עד הסוף וכמו שצריך. מה זה הדבר הזה? אנחנו נסביר. בואו נעשה קודם כל פתיח קצר ונתחיל. דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זו תחושה של ניתוק, ניתוק מעצמי או ניתוק מהמציאות. היא קורית בגלל 3 שלבים שיש בתוך זה, שכבר הסברתי על זה בסרטונים אחרים שלי, וגם אני מסבירה על זה בקורס הדיגיטלי ובלייבים, אני כל פעם מזכירה את זה. זה בעצם 3 שלבים, יש את הפחד הראשוני שיצר את המצב הזה, זה בדרך כלל פחד מחשבתי, משהו בראש שיצא מפרופורציות והכניס לתוך חרדה או ישר לתוך הניתוק. לפעמים יש אנשים שמרגישים חרדה ואז את הניתוק, לפעמים יש אנשים שפשוט ישר מרגישים את הניתוק, זה תלוי מה העוצמה שזה מגיע. אז יש את הפחד הראשוני שיצא מתוך זה, ואז יש את החוויה הטראומטית שבדרך כלל זו החוויה הראשונית. הפעם הראשונה שבן אדם מרגיש את החרדה או את הניתוק. עכשיו, לפעמים יש עוד חוויות תוך כדי. כבר ניכנס לזה. אמרנו חוויה טראומטית, והדבר השלישי שיש לנו זה את הפחדים המשניים. פחד שאני אשתגע, שאני אתקע ככה כל החיים, פחד מהתחושות האלה, פחד מהמחשבות. כל זה פחדים משניים. החוויה הטראומטית היא דבר שמאוד מאוד מאוד חשוב לטפל בו. אנחנו יודעים שהפחדים המשניים, ברגע שמקבלים את המצב של הדיסוציאציה, ואומרים יאללה אני מקבל את זה ובסדר והכל טוב, ואני משחרר ואני מפסיק לפחד מהמצב הזה, אז אנחנו יודעים שהפחדים המשניים, לפחות רובם, נעלמים. העניין שעדיין נשאר את החוויה הטראומטית, האירוע הטראומטי שצריך לטפל בו, ולהבין למה זה קרה, ממה זה נוצר, מה הפחד שקרה שם, מה כל הדבר הזה. כי אנחנו צריכים ודאות בחיים, וברגע שיש לנו משהו שאין לנו בו ודאות, מאוד מאוד קשה לנו לסגור את הדבר הזה ולהשאיר אותו מאחור. האירוע הטראומטי הרבה פעמים הוא פשוט האירוע הראשוני, לפעמים יש גם עוד אירועים. הלכתי עם חברים ופתאום ממש הרגשתי שם מנותקת וראיתי את הכל מוזר והרגשתי שמשהו לא בסדר איתי, למרות שזה לא החוויה הראשונית, עדיין זה יכול להישאר כחוויה טראומטית ואנחנו צריכים לשחרר אותה. יכול להיות אולי נסעתי באוטו וראיתי את האורות מוזרים, זה גם יכול להישאר כחוויה טראומטית וצריך לשחרר אותה. השחרור הוא לא כזה מורכב, אנחנו צריכים להבין מה קרה שם באופן מודע, ודרך התת מודע לשחרר את הרגש מהסיטואציה, דרך זה שאנחנו משנים את נקודת המבט. במקום שאני אראה את זה מתוך העיניים שלי אז, שלא ידעתי מה קורה לי, שהייתי חסרת אונים, שלא היה לי את המידע, לשנות את זה לנקודת מבט של היום, שאני כבר יודעת מה קורה לי, מה קרה לי, למה זה קרה לי, ומה הייתי עושה אם זה היה קורה שוב. צריך בעצם להגיע למצב כזה. זה בעצם מה שתהליך טיפול עושה, כלים, למידה, כל הדבר הזה, זה התהליך. צריך להגיע למצב שהבן אדם יכול לראות את הסיטואציה דרך העיניים שלו היום, והוא יודע מה הוא היה עושה, הוא יודע למה זה קרה, איך זה קרה ומה בדיוק היה שם, דרך נקודת המבט שלו היום, ולא דרך נקודת המבט שהייתה אז, שהוא היה חסר אונים וחסר שליטה ולא ידע מה קורה. החוויה הטראומטית מאוד מאוד חשוב לטפל בה. הרבה פעמים אנשים לא מטפלים בזה, או שלא מטפלים בזה כמו שצריך. יכול להיות לפעמים זה בגלל שהמטפל, מטפלת, פסיכולוג, מאמן, לא משנה מה, לא הבין שבדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה יש אירוע טראומטי שיוצר את זה, וצריך לטפל בו ובאמת להוציא אותו. אם אתם חושבים ותוהים לעצמכם, האם טיפלתי באירועים הטראומטיים שלי או לא, האם זה טופל או לא, תנסו להיזכר, ממש תיזכרו באירוע הראשון שחוויתם את זה, או באירועים קשים שהיו לכם. בתקופה הזאת של הניתוק, של הדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, של החרדות, האם הפעם הראשונה שחוויתם את זה, עושה לכם קצת לא נעים אפילו? לפעמים אנשים מרגישים ממש טיפה לא נעים, או שהיא מפחידה אתכם, ממש מכניסה אתכם לחרדות, ללחץ. תראו אותה ממש בדמיון שלכם, תדמיינו אותה. עושה לכם לא טוב? עושה לכם תחושה לא נעימה? לא נוח לכם לחשוב על זה? אתם רוצים לברוח? אתם רוצים להעביר נושא? אוקיי. זה אומר
שהחוויה הטראומטית לא טופלה, ולכן כדי למנוע חזרה של זה, כי אם החוויה הטראומטית לא טופלה, אז בעצם כל דבר שיזכיר את זה, אפילו באופן עקיף, אפילו בלי לחשוב על זה. אם בחוויה הטראומטית היה רכב אדום, ועכשיו פתאום אני אלך ויהיה את אותו רכב, או רכב אדום, יהיה משהו שיזכיר את זה באופן לא מודע, זה פשוט יתפרץ חזרה. זה יחזור, מוח ישחזר את זה, כי זה טריגר שיגרה אותו. לכן, אנחנו חייבים לטפל בזה, דרך לשנות נקודת המבט. יש כל מיני טיפולים בזה, אפשר לעשות NLP, EMDR, IMT, אפשר גם בקורס הדיגיטלי שלי יש כלים ספציפיים לזה, אפשר גם לעשות ממש, זה פגישות בודדות בדרך כלל. אני לא רוצה להתחייב לכם שזה פגישות בודדות עם כל מטפל ובכל תהליך, כי זה מאוד תלוי במטפל ובסיטואציה ובמצב שלכם. בדרך כלל לשחרר חוויה טראומטית, זה ממש יכול להיות אפילו פגישה 1-2, זה תלוי גם במוכנות שלכם לשחרר אותה, ואם אתם במצב טוב בתהליך, שאפשר באמת לשחרר אותה. אם בן אדם ממש נמצא בתוך תחושה מאוד מאוד גדולה ועמוקה של הניתוק, אי אפשר לגעת בחוויה הטראומטית, כי היא רק תגביר את התחושה של הניתוק. ולכן אמרנו תהליך, אז צריך קודם כל להתעסק בפחדים המשניים, ורק אחרי שיש לנו הקלה בתחושת הניתוק, אז אפשר להתייחס לחוויה הטראומטית. אני מקווה שזה ענה לכם, שאתם מבינים יותר מה אתם צריכים לעשות כדי לצאת מזה, מה אתם צריכים לעשות כדי באמת להרגיש יותר טוב, ומה התהליך הטיפולי הנכון במצב הזה של הדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. כמובן, זו תשובה שהיא מאוד כללית, כל אחד והתהליך שלו והדבר שנכון לו. רק תשימו לב שאם יש לכם חוויות טראומטיות שמפעילות אתכם, אתם מטפלים בהם ונותנים להם יחס. מאחלת לכם בהצלחה. אם אהבתם את הסרטון, אם הוא עזר לכם, תעשו לייק ותגיבו כדי שהוא יוכל לעזור גם לאחרים. ואם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, אז ירצו עכשיו להירשם כמנוי, ונראה אתכם בסרטון הבא. ביי!